סגל, העולם היום בשעה קבועה החדשה שלנו 6:50, הרבה סיפורים לפנינו. הנה אנחנו מתחילים. הדבר שמחזיק את רצועת עזה בשנים האחרונות ומונע את קריסתה הוא הכסף שמגיע מקטר. מדוע דווקא קטר הפכה למתווך הראשי בין ישראל לעזה, ואיך הנסיכות הזהירה הצליחה להיות שחקן חזק כל כך גם מול מעצמות כמו סעודיה ומצרים. השמות אבא, פרנס גל או סלין דיון הם כולם שמות של יוצרים זמרים שפרצו על בימת האירוויזיון להצלחה העולמית. אנחנו נשוחח עם גואל פינטו כדי להבין למה היום זה לא אפשרי. למה היום האירוויזיון לא מצמיח כוכבים גדולים והכוכבים הגדולים הללו מתרחקים ממנו. בצבא יפן של תחילת המאה ה-20 לא היו גבולות רבים. המפקדים עשו ככל העולה על רוחם והכתיבו לדרג המדיני את הכיוון. ספר חדש מנסה להבין איך מדינה חזקה מגיעה למצב שבו הצבא שולט בה ויושב מאחורי ההגה. ננסה גם לראות הקבלות להיום. וגם נספר על שובו של באסם יוסוף. הוא ג'ון סטיוארט של מצרים, אם תרצו, 5 שנים אחרי שהנשיא המצרי הסיסי החליט להוריד את תוכנית הסאטירה שלו. עכשיו יוסוף חוזר עם תוכנית סדרת רשת חדשה דווקא על טבעונות בעולם הערבי. אז האם הסאטיריקן המושחז יקהה את שיניו כדי לשוב הבית? אנחנו פותחים בשכונה שלנו. אירועי יום הנכבה, היום בעזה, קשים ככל שיהיו, הם אירוע קטן יחסית לעומת הסבב האלים בין ישראל לחמאס, שגבה את חייהם של 4 ישראלים. סבב שלא גלש לאימות צבאי, בסופו של דבר, בין ישראל לחמאס, בגלל הכסף שנכנס לרצועה באופן תדיר, ומי שדואג להזרמת הכסף הקבועה הזו, היא קטר. כמובן, אנחנו רוצים לשאול איך הפכה הנסיכות הזהירה לשחקן כל כך משמעותי באזור בכלל, ומול חמאס בפרט, ועל כך אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור מיכל יער, מומחית למדיניות המפרץ, אוניברסיטת בן גוריון והאוניברסיטה הפתוחה. שלום מיכל, תמיד כיף שאת באה. תודה רבה, כיף להתארח. בוא נדבר קודם כל על איך זה בכלל קורה. איך קטר הופכת להיות מה שאומרים בכדורסל, ה-go to guy, זה שבסוף מביא את הסחורה. תראה, זה סיפור מדהים. היחסים בין ישראל לקטר נראים כמו תסריט דמיוני. למה? כי אנחנו מדברים בעצם על מדינה שיש לה קשרים אדוקים, היום פחות, אבל יש לה קשרים אדוקים עם גורמים ומדינות שעל פי התפיסה הישראלית מוגדרים כאויבים מובהקים. איראן, החמאס, אחים המוסלמים. צריך לזכור שעד לפני כמה שנים בעצם קטר היוותה בית להנהגה של החמאס אחרי שהם נזרקו מסוריה. יש לה קשרים מובהקים עם האחים המוסלמים. תחנה, רשת אל-ג'זירה כמובן הייתה גורם מתסיס נגד השלטון של מובארק ובעצם פעלה לקידום האחים המוסלמים מצרים. כל הדברים האלה הם כמובן מאוד מאוד בעייתיים בנקודת המבט הישראלית, וזו הסיבה שקטר תמיד נדחקה החוצה גם כשהיא ניסתה לתווך בין ישראל לפלסטינים, בעיקר סביב צוק איתן. צריך לזכור שב-2014, כשקורה בעצם מבצע צוק איתן, קטר וטורקיה באות עם יוזמה משלהם לפתרון הסכסוך הזה, ונדחקות הצידה בכמעט ברוטליות על ידי ישראל, כן, שרוצה ישראל לראות פשוט רק רצתה את מצרים. מאוד את התיווך המצרי ולא רצתה את הקטרים. אני רוצה להתקדם בעלילה. נכון. אז איך הם כן הופכים להיות השחקן? תראה, הסיפור מתחיל ונגמר באינטרסים משותפים של ישראל וקטר. שתי המדינות האלה לא רוצות לראות התלקחות בין ישראל לפלסטינים, כל אחת מסיבותיה שלה, דרך אגב, הסיבות מאוד מאוד דומות. והנחת העבודה המשותפת, גם של ישראל וגם של קטר, זה שכל עוד מצליחים להזרים איזושהי יכולת שמאפשרת לאזרחים ברצועה לשרוד בצורה נורמלית ומכבדת, יש לזה קשר ישיר להורדת האלימות או הפוטנציאל האלימות בין ישראל לבין הפלסטינים. ובעצם מה שקורה זה שקטר, מאז 2014 ועד היום, השקיע סכום של למעלה מ-800 מיליון דולר בשיקום הרצועה, במיוחד כאמור אחרי ההרס שגרם מבצע צוק איתן, וזה אומר לבנות שכונות מגורים, להקים בתי חולים, לסלול כבישים, תוך שהיא משתמשת בכוח אדם עזתי. זאת אומרת, היא מנסה גם על הדרך לפתור את בעיות האבטלה המאוד מאוד קשות שקרות היום בעזה. אז בוא נראה דברים שאומר באמת השליח הקטרי מוחמד אל-עמדי, נדמה לי ב-2018, על התיווך בין ישראל לחמאס. הנה. وهذا موجود انا في غزه من اكثر من 5 سنوات 6 سنوات عارف غزه وعارف الاسرائيليين اروح واجي وعارف الدول الثانيه وعارف متى ينضرب الخطوره وانا عارف الوضع هذا صح لا يريدون
إسرائيل لا تريد الحرب وحماس لا تريد حرب. יש מעצמות במזרח התיכון. יש מצרים, יש סעודיה. למה דווקא קטר, נסיכות זעירה, לדעתי פחות מחצי מיליון תושבים, איך היא דווקא הופכת להיות זאת שיודעת לספק את הפתרון? תראה, אין לה שום בעצם יכולות על הנייר כדי להפוך למעצמה אזורית. היא, כמו שאמרת, מדינה קטנה מאוד, גם פיזית וגם מבחינת התושבים שלה. ושני הנכסים היחידים שיש לה זה בעצם הכסף הרב שלה ותחנת השידור אל-ג'זירה. ומה שהיא מנסה לעשות זה להשתמש באותה עוצמה רכה כדי לדחוק הצידה את המתווכות המסורתיות שזו מצרים וסעודיה. איך הדבר הזה מתאפשר? משום שגם מצרים וגם סעודיה, לא נעים להגיד, מעשו בפלסטינים, במיוחד בחמאס. סעודיה יוצאת בביקורת מאוד חריפה נגד חמאס במהלך מבצע צוק איתן, ובעצם כששתי המדינות האלה נתונות תחת אתגרים כלכליים מאוד רציניים, אין להם כסף יותר לשפוך על, על עזה, אין להם כסף לשפוך על החמאס, במיוחד כשהתחושה היא שחמאס יורק לבאר שממנה הוא שותק. מיכל, מה מקבלת קטר מהעניין הזה? זאת אומרת, זה עולה למיליארד זורית. דולר, נגיד שיש לה הרבה מיליארדים של דולר, בסדר. מה הבנפיט? מה זה נותן לה? היא הופכת להיות מדינה ששמים לב אליה. היא הופכת להיות כוח פעיל מאוד באזור. עכשיו, צריך להגיד את השורה התחתונה. אף אחד לא רואה בקטר כגורם שיכול להוביל לפריצת דרך בסכסוך הישראלי-פלסטיני, או אפילו לפריצת דרך ביחסים בין ישראל לחמאס. אבל בשורה התחתונה, כשישראל אומרת שהיא לא מדברת עם החמאס, השיח הזה כן נעשה, רק הוא נעשה דרך הצינור קטרי. אבל איפה זה משרת את קטר במקום אחר? איפה זה מביא לרווחים במקום אחר? זה שהיא הופכת להיות שחקן שמעריכים ובעל משמעות. קודם כל צריך לזכור שהיא נדחקה הצידה על ידי החרם המאוד אגרסיבי שהטילו עליה מדינות המפרץ ובראשן סעודיה. ומה שקרה זה שהיא מצאה את עצמה בבידוד מוחלט, גם כלכלי, גם דיפלומטי, והיא מנסה בעצם לפצות על הבידוד הזה דרך הכניסה אל תוך הסכסוך הישראלי-פלסטיני, מה גם שזה נותן לה הרבה מאוד נקודות במקום שהוא מאוד חשוב לה, וזה הממשל האמריקאי. בעצם היום טראמפ נמצא בסיטואציה בלתי אפשרית שבה הוא צריך להתנהל במים הסוערים שבין סעודיה שהטילה את החרם הזה על קטר, לבין קטר שמארחת את הבסיס האמריקאי הכי גדול שנמצא במזרח התיכון. ודרך התיווך הזה, דרך השיקום של עזה, קטר מצליחה לצבור נקודות מאוד חשובות בממשל האמריקאי. מה גם שצריך להגיד, בפוטנציאל היחסים, קטר מסתכלת על ישראל במידה רבה מאוד של, אני לא אומר הערצה, אבל היא רואה בישראל מודל לחיקוי. דרך אגב, צריך לומר פה בלשון רבה של זהירות, יש פער בין המדיניות שמציג הממשל הקטרי, במיוחד אותו שגריר מופיע נפלא בעיניי, מוחמד אל-עמדי, אותו שגריר הקטרי, לבין מה שחושב הרבה פעמים הציבור הקטרי. מאוד לא נוח לו עם הנורמליזציה הזו. הוא מותח ביקורת מאוד קשה על השלטון שמארח ספורטאים ישראלים, יוצא עם זה בגלוי. ובינתיים לפחות את התפקיד הזה הם מבצעים בהצלחה, הם מצליחים פעם אחר פעם להשקיט את הגזרה הזאתית בעזרת הכסף הרב. צריך להודות לקטרים על זה שהם הצליחו שוב ושוב ושוב למנוע עוד עימות צבאי, בהחלט. דוקטור מיכל יערי, המון המון תודה על השיחה הזאת. תודה לך, יואב. תודה. משהו אחר מהזירה המקומית, האירוויזיון. אתמול הוא התחיל בחצי הגמר הראשון, ואנחנו רוצים לעבור אליך ממתחם אקספו, גואל פינטו. איש כאן תרבות אלן גואל. שלום אוהב. תשמע, רציתי לדבר איתך על זה שפעם האירוויזיון, זאת אומרת אבא, סלין דיון, פרנס גל, הם יצאו מהאירוויזיון. היום אני ראיתי אתמול את החצי גמר, אף אחד משם לא יהיה סופרסטאר. למה זה? תשמע, קודם כל אני מאוד אוהב שאתה נוסטלגי. גם אני כשראיתי את החצי גמר הראשון, כמו איזה זקן מהחבובות, אמרתי לעצמי, אוי, פעם היו תזמורות מלאות על הבמה. כן, אנחנו חיים בעולם אחר. תרשה לי, ברשותך, מואב, להוסיף לשמות שאתה אמרת, חוליו איגלסיאס, אירוויזיון, עשה קריירה מופלאה, ננה מושקורי, אירוויזיון, עשתה קריירה מופלאה, אוליביה נוטון ג'ון, אירוויזיון, עשתה קריירה מופלאה. זה היה עולם אחר לגמרי. זה היה עולם עם ערוץ אחד בלבד, זה היה התו תקן, האנשים האלה שהיו שם. מה זאת אומרת עם ערוץ אחד בלבד? הטלוויזיה מרובת ערוצים במערב לפנינו. בוודאי לא כמו שהיא היום, בוודאי לא כמו מהפכת התקשורת של 20 השנים האחרונות של יוטיוב, של נטפליקס, של כל האתרים האחרים שמאפשרים בעצם לכל אחד לנסות ולהראות את הכישרון שלו ברחבי העולם. זה היה הדבר שכולם הסתכלו ומשם כולם שאהבו את הכישרונים, את הכישרונות שהם רצו לקחת. טוב, אז אם נוסטלגיה, אז בואו נהיה נוסטלגיים באמת. יאללה, הנה אבא, 74, זוכה באירוויזיון ופורצת למרכז הבמה העולמית.
עשית לעצמך חיים קלים, גואל, אני אגיד לך למה. אמרת שזה בגלל שהיום יש יוטיוב ואינסטגרם, והכל נשטף באותו איזה קקפוניה אחת גדולה. אבל, ווטרלו היה שיר טוב. היה שיר טוב, וג'ינג'ס חן היה שיר טוב. ואפילו דיווה הוא שיר טוב, אפילו טוי הוא שיר טוב. הסתכלתי אתמול על חצי גמר, פשוט שירים גרועים. פשוט מוזיקה גרועה מאוד. מופע של שירים גרועים, בלי ספק, השירים לא טובים, המופע נהדר, ההפקה נהדרת, אבל כשאתה בוחן כל שיר לגופו, כן, זה אני יודע, אני שואל אותך למה, למה, היכולת לכתוב שיר טוב הייתה קיימת, נשארה קיימת אצל אנשים מסוימים. למה האירוויזיון הפך למין פופ קלישאתי, נורא לא מעניין גם מוזיקלית, ואפילו לא להיטים? אני חושב שבמידה רבה העובדה שהעולם נפתח כל כך, הוא זה שהפך את כל הקלישאות האלה שאנחנו מקבלים על הבמה הזאת שאנחנו רואים. כאשר העולם היה קטן יותר, אז דווקא הלוקלי הוא זה שהפך לגלובלי. אבל ברגע שכולנו הפכנו גלובליים, ושכולנו מעתיקים מהאחד, מהשני, מהשני, מהשלישי, מהרביעי, והחמישי, כולנו יוצרים את אותה תוצרת, ואותה תוצרת היא פשוט לא מעניינת. אבל דורון מדלי עשה את טוי. תגיד מה שתגיד, עשה להיט. ניפק להיט. בהחלט. למה בכל מדינה אירופית אפשר למצוא את הדורון מדלי שינפק להיט אחד שתשלחו לישראל? למה זה שירים שאתה... אפילו קשה לך להתחבר? אני אוהב שאתה מתייחס אל התרבות ואל אומנות כאילו זה דבר כל כך קל לעשייה. גם סרטים הוליוודיים או סרטים של אוטרים מאירופה, אתה אומר, רגע, תעשו את הסרט הזה, את הסרט שגדלתי עליו, okay. את הסרט שאהבתי כל כך, תעשו אותו, תעשו אותו. לא, זה לא כל כך פשוט כנראה לעשות אותו, לכתוב יצירה כמו אבא, שהייתה זוכה גם מחר באירוויזיון, כן? לא, לא משנה באיזה שנה תשים את ווטרלו, זה היה זוכה שוב ושוב ושוב. אבל אולי היום אנשים ברמה של אבא כבר... ישמרו מרחק מהאירוויזיון, זאת אומרת, זה נתפס כבמה שאם אני איכותי, אני אשמור מרחק אולי. תשמע, אני קשה לי להאמין שיש מישהו שאם באמת הוא מרגיש שיש לו להיט, להיט שיכול לגרום לכך שהקריירה שלו תפצח לרמות גבוהות יותר, לא יגיע אל הבמה הזאת. כי למרות כל מה שאנחנו אומרים ומזלזלים בבמה הזאת, היו עדיין אנשים גם במהלך השנים שהיא חשפה אותם לעולם. אפשר לחשוב אפילו על אופרה חזה שלנו. נכון. וסלין דיון כמובן. אלה במות שכשיש איזשהו ניצוץ אחד של משהו טהור ואמיתי, הבמה עוזרת לו להגיע. גואל פינטו, כיף לדבר איתך, והאמת שכיף לך שאתה שם. תודה מאוד. עוד נדבר ועוד נדבר. תודה, גואל. תודה. אנחנו צריכים לעשות עכשיו הפסקה אחת. אחרונה, יחידה. אחריה, בין היתר, נספר על הגנרלים הפרועים והמרדנים של צבא יפן בתחילת המאה ה-20, ומה אנחנו יכולים ללמוד מהם על יחסי צבא ומדינה, כל זאת בעקבות ספר חדש של סופר ישראלי על הנושא המרתק הזה. העולם היום. הפסקה קצרה, ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. התחזית בחסות בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה, הבית שלך. בית בלב, בית דיור מוגן מפואר בפתח תקווה, הבית שלך. שבוע האירוויזיון הגדול ממשיך יום אחרי חצי הגמר הראשון, שהיה מדהים, ויום לפני חצי הגמר השני, שיהיה מחר, אנחנו ממשיכות בחגיגה. והערב יהיו איתנו האיש שאחראי על השירים הורה של אבי טולדנו וחי של אופרה חזה, ננסי מנדס. גם השחקנית שני קליין שמככבת בסדרת דוז פואה תהיה איתנו. וצמד הבלוגרים הכי צבעוניים של האירוויזיון, טוי וגוי, יהיו פה וצפו לסוף מפתיע במיוחד. ערב 7:20, אנחנו מחכות. התוכנית בחסות
ביטוח רכב הראל סוויץ' משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. Coca-Cola, celebrating music in Tel Aviv. Coca-Cola, טעם החיים. כל קרצייה, ביג'י יומה. קולר סרסטו, עד 8 חודשים שקט, מקרציות ומפרושים. חיים מאושרים מלאי תרבות ועניין, בכפר הגמלאים נורדיה, בלב השרון. מרשת מגדלי הים התיכון. בוים, בוים, מנדלבוים, בוים, בוים, מנדלבוים. מזרני מנדלבוי, שיהיה לכם לילה טוב. עכשיו במשאל, לכבוד האביב, דירות סטודיו במסלול דמי כניסה ב-250 אלף שקלים בלבד. התקשרו כוכבית 6570. משאל. ולמאות מיליוני צופים את אירוע המוזיקה הגדול בעולם בשבוע שידורים ענק מחר חצי הגמר השני ובשבת הגמר הגדול אירוויזיון 2019 בכאן 11 תעשו אחת ועוד אחת כאן 11 עזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על הקשר שבין צבא למדינה, ובשביל זה ללכת קצת אחורה, אולי הרבה אחורה, ודי רחוק, ליפן, לסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, בעקבות ספר מאוד מעניין שכתב האיש שנמצא איתנו כאן באולפן, ההיסטוריון, דוקטור דני אורבך, היסטוריון צבאי חוג ללימודי אסיה, אוניברסיטה העברית. שלום דני. שלום, ערב. אני אראה את הספר למצלמה, קוראים לו בוגדים למען המולדת, המורדים הפטריוטים של יפן, כך הוא נקרא, יצא עכשיו לחנויות. ובעצם מדבר על האופן שבו הצבא היפני פשוט עשה מה שהוא רוצה בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. תן לנו כדי לסבר את אוזנינו את הדברים המשמעותיים שהם עשו, שהם ברור לגמרי ששם צבא ניהל מדינה. תראה, צבא שיש לו תדמית של צבא ממושמע, עדר נמלים, כל השאר... צייטן, עיוור. היה אחד מהצבאות הפרועים ביותר בהיסטוריה המודרנית. 1931, קצינים יפנים על דעתם כובשים את מנצ'וריה. חלק מצפון סין, בניגוד להוראות מפורשות חוזרות ונשנות של הממשלה והמטכ"ל. קצינים יפנים רוצחים את מלכת קוריאה, על דעת עצמם, 1895. את אחד ממנהיגי סין, 1928, וגם נגד פוליטיקאים יפנים. בסוף שנת 1931, קצינים יפנים, ארגון טרור שנקרא אגודת הדובדבן, ניסה לרצוח את כל הממשלה היפנית באמצעות הפצצה וגז רעיל. העונש שהם קיבלו על זה, שבועיים ריתוק לפונדק. אז בוא נראה דברים שדווחו בתקשורת הבריטית על ניסיון התקיפה והתקיפות במנצ'וריה 1931. הנה. In 1931, the militarists took the first steps necessary to bring about world conquest. In Manchuria, they threw mechanized troops against an inadequately armed neighbor. Within a year, they had overrun the rich Chinese provinces of Manchuria and consolidated their gains. They then proceeded to give the world a foretaste of what it means to be conquered by Japanese. דני, ובספר בעצם אתה מנסה להבין את סיבות, גם את סיבות העומק וגם את הסיבות הקונקרטיות שאפשרו את הפנומנה הזאת. המדהימה, ואותו מפיקי אותו סרט בריטי שאנחנו ראינו עכשיו, חושבים או טוענים שיפן עשתה את זה, אבל אלה היו קצינים צעירים בדרג נמוך שעשו את זה על דעת עצמם. מה זה, איך זה קרה? איך זה התאפשר? זה קרה כי הצבא היפני היה, וזה מוזר לשמוע, חזק וחלש בבת אחת. הסבר. הוא היה חזק כמוסד. החוקה נתנה לו המון כוחות, המון סמכויות, הוא לא היה כפוף לממשלה, הוא היה כפוף רק לקיסר. אבל מכיוון שהקיסר ביפן הוא סוג של בובה, הוא לא מקבל החלטות בעצמו. המשמעות היא שהצבא לא כפוף לאף אחד. הצבא כמוסד יש לו המון השפעה על מדיניות הממשלה. אבל
אם הצבא היה סתם חזק כמוסד, אז ראש הממשלה והרמטכ"ל יכולים לשבת בחדר ולסגור עסקה. הבעיה היא שגם הרמטכ"ל לא שלט בצבא. הצבא היה חזק כמוסד, אבל חלש מבפנים. מערכת השליטה של מפקדי הצבא בקצינים הצעירים הייתה לא קיימת, ולכן אי אפשר היה לסגור עסקה עם הצבא הזה. למה זה קרה דווקא שם, דווקא בתקופה הזאת? מה גרם לזה לפרוח במובן שלילי דווקא אז ודווקא ביפן? האנשים שעיצבו את הצבא היפני המודרני היו אנשים מאוד חכמים ורציונליים. הם רצו לפתור בעיות מאמצע המאה ה-19. והבעיה שהם רצו לפתור הייתה שיפן נבנתה כמדינה מודרנית על ידי סמוראים שמרדו בשלטון הקודם ובנו את המדינה מחדש. והיו כל מיני קבוצות שהיו עוינות זו לזו. לכן היה חשש גדול שפוליטיקאים ייקחו יחידות צבאיות שהיו נאמנות להם וימרדו, ורצו שהצבא לא יהיה כפוף לאף פוליטיקאי, וגם ראש הממשלה הוא פוליטיקאי. העניין הזה נגמר פחות או יותר ב-45, יפן היא כבר מדינה אחרת, ובכל זאת אני רוצה לשלול אותך על הלקח שיפן לקחה משם. האם זה רק עניין פרוצדורלי, נדע איך להפריד את הצבא מהמדינה, או שיש משהו עמוק, אולי תרבותי, אלים, או חוסר צייתנות מושרש בחברה היפנית, גורם לסבירות יותר גדולה שזה יקרה שם גם בעתיד. הלקח שיפן הסיקה זה קודם כל שמיליטריזם זה רע. מיליטריזם זה רע, okay. פרקו את הצבא. וגם מה שיש במקום הצבא, כוחות הגנה הם תחת שליטה אזרחית מאוד מאוד ברורה. זאת הייתה המסקנה של הממסד היפני מהסיפור. אבל הדפוסים האלה של אלימות למען כוונות טהורות, לדוגמה, מי שירש אותם אחרי המלחמה זה השמאל היפני. הפגנות אלימות, ניסיון לכפות על הממשלה, למשל להפסיק את הברית עם ארצות הברית. דווקא הדבר המוזר אחרי המלחמה, שאותם דפוסים של אי-ציות פטריוטי עברו מהימין לשמאל. ואולי זה גם נמשך עד היום, למרות שיפן, כמו שאמרת, אולי בכפייה אמריקנית, מקארתור וכו', פשוט גם ראה את הצבא שלה. דני אורבך, המון המון תודה על השיחה הזאת והספר החדש. תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם מסע יומי מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. The Empire State Building is going to be a lot of patience. Measure yourself and leave something for the end because it's not a sprint. たちもキティがすごく好きで私も好きなのでちっちゃい時からこのキティちゃんっていうのはもう馴染みもあったものだったのでキティちゃんのずっと歴史がもうワクワク עכשיו אנחנו רוצים לדבר על אולי ניטרול של סאטירה, וזה קורה לא רחוק מאיתנו במצרים. עד לפני שנים, כמה שנים, באסם יוסף, הוא היה אחד ממובילי הדעה המשפיעים ביותר במצרים, סאטיריקן, מושחז, אבל אז הוריד הנשיא הסיסי את הסדרה שלו, באסם יוסף עזב לארצות הברית, עכשיו הוא מנסה לחזור, אבל שומרים הרבה הרבה פחות נשכני. אנחנו אומרים שלום לז'נן בסול, עיתונאית מהפורום לחשיבה אזורית. שלום ז'נן, תודה שבאת. נגיד מילה על באסם יוסף. הוא גדל באמריקה, הגיע למצרים, ואז קרה מה? הוא לא גדל באמריקה, הוא מצרי, אבל כן. הוא הלך ללמוד רפואה בארצות הברית, הוא עבד שם, נשאר שם, התמקם שם, ואז כשהיו ניצנים של שינויים במצרים, לקראת סוף 2010, אז הוא הבין שיש שם משהו מתרחש, וכדאי לו אולי להתחיל לגשש. כמישהו שצרח במשך שנים רבות, שנות שהותו שם, תרבות מערבית, סאטירה מערבית, ביקורת מערבית, הוא אמר, אני יכול אולי לעשות אותו דבר במצרים. הוא מגיע ב-2000, לדעתי, בתחילת, אחרי האביב הערבי?
לא, לקראת. לקראת האביב הערבי. הוא מגיע לסיוע בתוכנית סאטירה 2014, כשהוא בעצם עושה דבר שהוא נראה מאוד נועז, ומבקר את אסיסי, הנשיא, או לזה שהוא הולך להיות נשיא בטלוויזיה, הנה כך בתוכנית הסאטירה שלו. אסיסי. לחד וואת תשביל חלאה מכאן שחסן מוקוף מתרשת לריאס. وعشان كده احنا عملنا سكريبتين. السكريبت الاولاني في حاله عدم ترشح المشير السيسي. اختيارات ومرشحين حيره. اما بقى في حاله ترشحه هو ده. وبما ان هو لسه لغايه دلوقتي ما حسمش موقفه فاحنا محتارين ناخد ده ولا ناخد ده كده كده اللي في نصيبنا هناخده הרי סיסי לא היה מבסוט, הוריד את התוכנית. האמת היא שמה שמעניין הוא שדווקא כשמוסי היה בשלטון, הוא גם עשה עליו כל מיני בדיחות ואפילו גם הזמין אותו לבוא להשתתף, מוסי אף פעם לא הוריד את התוכנית. הוא לא אהב אותה, אבל אף פעם לא אמר לו, די, לך הביתה. ואז סיסי, כשסיסי עלה לשלטון, כנראה שהוא עשה קצת חיסיון חשבונות. ופשוט סגר לו את התוכנית, והוא עבר לארצות הברית. וחוזר לארצות הברית. עכשיו הוא חוזר, באיזה תצורה? הוא חוזר למסך, הוא לא חוזר למצרים. הוא חוזר אחרי 5 שנים שלא שמענו עליו. הוא הוציא את הספר Democracy for Dummies, הוא גם הסרט שלו, Tickling Giants, על המהפכה ב-2011, הוא גם בסטרימינג בנטפליקס, אבל אנחנו לא רואים אותו, לא שומעים אותו מדבר, לא שומעים אותו בערבית, בוא נגיד את זה ככה. ואז רמדאן השנה, רמדאן שזה העונה גם לבינג' של אוכל וגם לבינג' של סדרות, הוא בא עם אג'נדה חדשה שכבר לא נושכת כמו פעם, אלא שהיא באה גם לעשות קצת שינוי אצל האזרח המצרי ולהגיד לו, תפסיק עם הג'אנק, תפסיק עם כל הבשר, עם כל הפירח, שזה היונים ממולאות, ובוא תתחיל לאכול plant-based diet. זאת אומרת, הוא הפך להיות מסטיריקה נגד השלטון, אני אומר את זה בכוונה בהתרסה, לגורו של טבעונות. בוא נראה קטע מהסדרה החדשה שהוא מעלה. אני עבדתי 19 שנה מן חייתי בדרס ובשתל פי טוב. بس من 5 سنين حياتي اتغيرت تماما لما غيرت نظام اكلي واصبحت شخص نباتي يلا انت مكسوف ولا ايه هو بصي هو الاكل لذيذ وكل حاجه بس بصراحه انا ما باكلش لحم طيب خد فراخ ما باكلش فراخ يبقى ليك في السمك ولا ليه في السمك طيب ايه رايك بشكشوكه بالبيض او مكرونه بالمشابه خش على اللحوم على طول خد فراخ شوكه بالبيض فراخ ليك في السمك بصوا بصراحه ما باكلش الكلام ده لان انا بصراحه نباتي את יודעת מה יגידו, כן? זאת אומרת, הבנת שאם אתה תעשה סאטירה מה יקרה לך, אז הלכת למקום שלא מרגיז אף אחד. כן, זה גם רוב התגובות ברשת, זה מה שאומרים. אומרים, פעם היית אריה שנשכת את כולם, ועכשיו הפכת לעקרת בית שושבת במטבח ומכינה... מה את חושבת? מכינה מלוכי. אני מברכת את מה שהוא עושה, אבל קצת קשה לי. קצת קשה לי לראות שאין לו יותר שיניים. זה מצחיק, כי בעצם צריך שיניים כדי לאכול בשר, והוא בעצם מוריד בזו לא אוכל בשר, והוא גם, הוא כבר לא נושך. כן. זה נחמד שהוא בא להגיד, במצרים, המדינה שלי, יש אחוזים מאוד גבוהים של השמנת יתר, אני רוצה לשנות את אורח החיים, אם לא הצלחתי לשנות תודעה פוליטית, אז לפחות שאני אשנה באופן אחר. אז זה עדיין כואב קצת לראות אותו ככה. הוא קצת כזה רופס, יושב לו שם בארצות הברית, הסטיינינג מאוד אמריקאי, מראיין מומחים אמריקאים, מדבר על גם דברים שאני לא בטוחה כמה הם מזמינים ונגישים לאזרח המצרי. אני לא... קשה לי. קשה לך עם זה, ומה זה מלמד אותנו על מה שקורה במצרים היום? יש פתיחות בכלל לדבר ביקורת על השלטון, יש צמא לזה, אנשים צורכים את זה, לא דרך הטלוויזיה, אלא ביוטיוב אם יעלה משהו כזה, יש רצון למשהו כזה, או שכולם כבר, את יודעת, מתיישרים עם הסיסי ולא רוצים מין באסם יוסף כזה. תקשיב, מצרים היא תמיד הייתה מדינה יוצרת. היא תמיד היה בה גם אדמה פוריה לביקורת וליצירה. אבל אף פעם לא הגיע מישהו ששם את הכל על השולחן ופשוט נשך ככה בצורה כל כך בוטה וכל כך ישירה. יש מקום לביקורת, אבל לא במיינסטרים, לא בערוץ הכי נצפה במדינה, ולא עם... אבל מה שאני שואל, האם זה שהסיסי העיף אותו, זה משקף הלך רוח רחב יותר, שאנשים לא רוצים לראות את זה בטלוויזיה בסלון. זה נחמד להם שיש מישהו שצוחק על הרעיס, בסדר? אבל
אין איזה דעת קהל, איזה צמא לדבר כזה שהיה מתפוצץ אפילו ביוטיוב. יש את הרשתות החברתיות שבה אפשר למצוא תכנים מאוד חתרניים ומאוד נושכים, וגם בגלל שיש VPNים אז אפשר לעקוף כל מיני דברים, אבל משהו במיינסטרים, בסלון, בשעת הפריים טיים, עדיין, זה עדיין לא רוצים. זה מאוד קשה לראות. בוא נראה אתו בשיא התקופה שהוא כאילו מגורש והופך לאיזה מרטיר, מגיע לסטיבן קולבר, נכון. בטלוויזיה האמריקנית, והופך להיות מין גיבור של מתנגדי משטר, הנה. I was accused of insulting the president, insulting Islam, spreading false rumors. Later, under the current regime, I was insulted of, accused of insulting the army, being a secret operative. But the craziest accusation I ever had was that they accused me of being recruited by the CIA through John Stewart. They said that John Stewart was a CIA recruit who recruited you to work for the CIA to bring down the country through satire. And you יש היום עוד באסם יוסופים כאלה שמנסים לעשות משהו כזה? יש כאלה ואחרים במדינות ערב באופן כללי, רק במצרים, אבל זה הכל מנת חלקו של יוטיוב בעיקר. אין משהו שהוא מאומץ ושיש לו פטרונים שאומרים, אנחנו מודדים את זה, בוא תעשה את זה. זה מאוד עצוב, זה גם רעיון מאוד מאוד עצוב. כן, קצת. אבל את יודעת, את בחירתו הוא עשה עכשיו ורצה איכשהו כנראה לחזור ולהתקבל גם בבית של העולם הערבי. אני שמחה שהוא חי והוא חופשי ולא כלוא בתוך איזה משהו, זה גם משהו. ג'נאן פסול, תודה רבה רבה על השיחה הזאת, תודה. אנחנו רוצים לפני סיום להציץ לפרק הרביעי בסדרת הכתבות שאנחנו משדרים כאן השבוע בחדשות הערב. אזהרת מסע קראנו לה, הפרק הערב מתבונן אלינו פנימה. האם ישראל מצליחה למתג את עצמה כיעד תיירותי אטרקטיבי לתיירים, גם אפרופו האירוויזיון, הנה קטע מהכתבה של אלון שרביט. הפוטנציאל שלנו זה תיירות נוצרית. אנחנו יכולים להגיע למיליונים, אבל אתה צריך לפתוח אתרים נוצריים. יש פה אתרים בירושלים שכיסו אותם. אז יש לנו איזו תפיסה ש... אנחנו לא מתים לראות תיירים לא יהודים כאן. שם, בסוכנות הנסיעות, קל להבטיח לך מישות נעים בארץ הקודש החמימה. אך למעשה, כשנחת המטוס לאחר טיסה צפופה ומעייפת, מתברר לתייר כי הקדימו אותו אלפים רבים. אז נראה שיש דברים שלא משתנים 50 שנה, בין הנראות למציאות, בין ההבטחה למה שמקבלים בפועל. אתר במגידו, אתה מבין אצל נוצרי, הרמגדון. סוף העולם יער בהרמגדון. הוא מגיע לשם, הוא יורד 150 מטר, עשו שם פרויקט מדהים. אתה הולך חזרה את כל המדרגות, אתה יודע מה אתה רואה מולך? רעיתים של הארגז זרוקים. זה הערב בחדשות הערב, אנחנו מסיימים כאן. לתוכניתנו, העולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, גם באתר וביישומון של כאן. אנחנו זמינים כל הזמן במייל, הנה הוא. העולם שטרודל כאן.org.il. אנחנו מאוד מאוד שמחים לשמוע מכם תגובות, רעיונות, הצעות. אנחנו נהיה כאן שוב מחר בשעה הקבועה שלנו 6:50, 10 דקות לשבע בדיוק. עכשיו, מיד אחרינו, דפנה לוסטיק ואביה מלכה כבר מתכוננות לחצי הגמר השני, עם ערב טוב אירופה של האירוויזיון, עם מתחם אקספו תל אביב. בינתיים שלום, ערב טוב, להתראות.